אז איך אני צובעת בדים מהאבוקדו? חלק 2. אחרי 40 דקות בדקתי את הצבע והוא קצת פיצ'י בהיר לי מדי, אז אני נותנת לזה להישאר בתוך הסיר כל הלילה. למחרת בבוקר קמתי וסיננתי את הגרעינים וניקיתי את הצבע, ועכשיו אני מכניסה בדים לבנים, כמובן בדים טבעיים, והם היו בתוך הסיר כמה שעות טובות. אני מסננת ברגע שאני רואה שאני אוהבת כבר את הצבע ואת הצבעניות, מסננת את הבדים, מכניסה אותם למכונת כביסה קצרה של 15 דקות במים קרים, ועכשיו הגיע הזמן ליהנות מבדים צבועים ורדרדים ויפים. תולה אותם בשמש לייבוש. מטוס אקראי עובר בשמיים ואני ממש מקווה שלא מרססים אותי, ואחרי שהם יבשים רק נותר לגהץ, לגזור, לתפור וליהנות.